אז מה קורה חברים? בסרטון של היום אני עומד ללמד אתכם איך לשחק עם מורטיס. אני אומרת לכם כל מיני טיפים בסיסיים, ואם הסרטון הזה יקבל הרבה תמיכה, אני אעשה טיפים ממש מתקדמים. אז בעצם אתם צריכים שהפס הצהוב יהיה מלא ויהפוך לאדום, ואז אתם בועטים את הכדור ועושים דש. אני אראה לכם, בועטים את הכדור ועושים דש. אוקיי. עכשיו אני יכול להראות לכם בעצם עוד דוגמה, שבעצם אני אראה לכם שאתם יכולים לעשות את זה גם עם קיר בעצם. מה זאת אומרת? אני בועט את זה לתוך הקיר, ואני יכול לעשות את זה גם ככה. לא חייב, זה לא... לפעמים זה עוזר, אבל אופציה אם אתם רוצים. בועטים על הקיר, וככה אתם יכולים לעשות גם את הדש בעצם. עכשיו אני בעצם עומד להראות לכם, אותי ככה עושה במשחק. אוקיי? עכשיו אני עומד לעבור למשחק אמיתי, ולהראות לכם. אז תסתכלו. הנה, פה אני בעצם מתבצר. אני צריך לחכות בעצם לזמן הנכון, שבו אני אוכל לתקוף אותם, ובו אני אוכל לעשות את הגול. חיכיתי לזמן הנכון, ואני יכול לעשות גול. השתמשתי בה, לבעוט את הכדור ולעשות דש. הנה עוד, אני אתן לכם אחר קטע. אני מחכה לזמן הנכון בעצם. אני מעלה את החיים, זה חשוב. הקבוצה שבינתיים הורגת אותם, הנה השתמשתי בדש, ואז אני יכול לעשות גול. אז בעצם אני מקווה שנהנתם מהסרטון, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.